אתה נראה הרבה יותר טוב, אתה יודע? בגלל המרק? גם המרק, גם זה שנחתי קצת. במיוחד מה שעברתי היום בבוקר. מה עברתי היום בבוקר? תשמע, זה ישמע לך דפוק לגמרי, אבל הגעתי היום בבוקר לבית ספר, ופתאום אני רואה את הילדה שהייתי מואב בכל התיכון. וואלה. מה, נשואה וילדים וזה? לא, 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 אתה לא מבין. היא נראתה בדיוק כמו בתיכון, כאילו היא נשארה באותו גיל. משוגע. זה משהו שלא הייתי אומר לעוד אנשים, נגיד. בסוף מה התברר? שזאת אחיינית שלה. אבל אני נשבע לך, סטיבי, אתה לא ראית כזה דבר בחיים שלך. כאילו מישהו לקח אותה או פחזר אותה לגיל 17. אך, בת יגיל, מה עשית לי? מה אמרת? אתה אמרת עכשיו שבתיה גילמן חזרה לגיל 17?